הגענו למלון הבא, שוד ושבר. אמר בחור, הוא אומר לי, אין לי את המזוודה. אני אומרת לו, איך נהיה שאין לך את המזוודה? הוא אומר לי, היה לי שם אוזניות שהוא היה חירש קצת, אז אוזניות לשמיעה, וזה מלאו לי 20,000 שקל, ואמרת לו, תשמע. לגבי האוזניות אני לא יודעת מה להביא, ואז חשבתי לעצמי, אולי הוא רוצה לעשות איזה תרגיל עם הביטוח, וזה לא מעניין אותי. אמרת לו, תגיד לי, אבל העיקר, אתה צריך תחתונים, כי אתה אומר כל המזוודה לך. אומר לי, לא, אני לא צריך תחתונים. אמרתי לו, רגע, מה אתה לא? אתה אומר שכל הדברים שלך בתוך המזוודה. הוא אומר לי, אני לא צריך תחתונים, אני אלבש התחתונים של אשתי. נשבעת לכם, מילה במילה. די, נו. מה אתה תחתונים? הוא אומר לי, כן, אני אלבש התחתונים של אשתי, אין בעיה, אני לא צריך לקנות. אמרת לו, בוא, אני עושה איתך עסק. אתה לובש את התחתונים של אשתך, אתה מצלם לי. ואם אתה עושה את זה, אני לא. אם אתה עושה את זה, אני מבטיחה לך שאני מוצאת לך את המזוודה. איך אני? הוא אומר לי, די, צבי. אמרתי לו, לא די. עסקה זה עסקה. ואחרי מאמר בחור, הצטלם את התחתונים של אשתו, אבל על הצד, את יודעת, לא משהו זה. ומה אני צריכה לעשות? לדווח לאופרה איתו, אנחנו כל דבר מדווחים. כל דבר. ואז הוא אומר לי, צבי, די. די, לא יכול להיות שאת שולחת לי תמונה שלו עם העניין הזה, ואת... אמרת לו, ויקטור, תאמין לי, זה הסיפור. כל פגסוס שם באופרציה צחקו, עכשיו יש לי בעיה. צריכה למצוא את המזוודה. אני אומרת לטוטי, טוטי זו הייתה מדריכה איתי, אני אומרת לה, תקשיבי טוטי, יש לנו בעיה לגבי המזוודה של הבחור, חייבים למצוא לו. אומר לי, צביה, you are crazy, תגידי, את משוגעת, איך אני אמצא לו אותה? אמרת לו, את תצלצלי למלון שעזבנו באותו בוקר, את תשאלי כל הקבוצות שיצאו מהמלון, כולל מספרי טלפון של המדריך, והוא אומר לי, די, צביה, אני לא עושה את זה. אני לא עושה את זה. אמרת לו, מותק שלי, בבקשה. ואז היא צלצלה, קיבלנו מספרי טלפון של כל האוטובוסים שהיו, צלצלנו אוטובוס, היא צלצלה, לא אני. אוטובוס. ושאלנו האם יש מזוודה מיותרת. ומצאנו את המזוודה. אבל מה? הם נמצאים במזרח, אנחנו נמצאים במזרח, והם כבר הגיעו